כן, שמח באולפן. שמח באולפן. אבל אנחנו מציינים שנתיים למותה של אהוב עוזרי, שנתיים, כן. וואו, זה נראה כאילו זה היה אתמול. באמת היא שדודי פטימר, שהוא עיתונאי ומבקר מוזיקה, תמיד מביא לי כאן דברים מפעם. מביא לך נטיפה של תקליט. את זוכרת שהיה פעם תקליט? כן. ואז אני מגלה, זה נקרא אהוב עוזרי, ילדה קטנה במזח, ואני מגלה, לא ידעתי את זה, ששיר שעליו גדלתי, כאוהד בית"ר ירושלים בילדות, ירושלים של ביתר, זה שיר שהיא מבצעת, והיא אפילו הייתה שותפה לכתיבה שלו. עם אלמיליאן ודני נוימן, זה שיר... זה מה שריגש אותך? כן, כן. זה שיר שאני זוכר בתור ילד, שביתר זכתה בגבי הפעם ראשונה. היה חם. זכתה בגבי הפעם ראשונה, זה שיר שהיה מטורף, חזק, ולא ידעתי שאהובה מבצעת אותו. אני למדתי משהו אחר, אני למדתי שדודי מביא לפה עטיפות ריקות של תקליטים, כי דני הורס אותם. לא, תיזהרי, תיזהרי, זה הולך להתפרק. דני פשוט שובר לו את התקליטים, אז הוא מביא בלי התוכן. ונמצאים פה גם דקלון, בוקר טוב, איזה כיף שהגעת אלינו, וסגיב כהן, תודה שהגעת לאולפן. בוא נתחיל איתך, דודי. שנתיים חלפו, דני שמח שהשיר שלו של ביתר נכתב על ידי אהוב עוזרי, שמושר על ידי אהוב עוזרי, אבל מה... חפלה, חפלה. חפלה, לא חפלה. חפלה לביתר ירושלים. מה, כאילו דקלו אתם, אני אומרים חפלה, לא אומרים חפלה. אז למה כתוב חפלה? חפלה ניקוד. כתוב חפלה. זה שברמה ובקלבה, זה בסדר, זה שיש שאתה תוכל להגות את זה גם. הכוונה. כן. מה הייתה התרומה של אהוב עוזרי למוזיקה הישראלית? טוב, קודם כל אהוב עוזרי, אפשר להגיד שהיא הגברת הראשונה של המוזיקה המזרחית בישראל. הגברת הראשונה? כן, שושנה? כן, היו לפני זה, לא, לא, רגע. היו לפני זה זמרות ששרו בשירים תימניים וטורקיים וכולי, אבל אהובה הייתה הראשונה, הסינגר סונגרייטרית הראשונה של השירים האלה, והיא הייתה גם מהראשונה שהעזה לשיר את הכאב, את הדיכאון, את הדברים האמיתיים, את המציאות האמיתית דרך השירים. ולאורך כל החיים שלה, שלא היו הכי קלים, היא ידעה למזג בצורה מדויקת בין העצב לבין השמחה. למשל, לחן החייל שלי, שזה אולי, אולי אחת הקלאסיקות הכי גדולות שלה, שזה שיר עצוב, קורע לב, אבל עדיין היא עשתה אותו במקצבים כאלה קצת שמחים. היא ידעה תמיד לחלק בין העצב לשמחה בצורה הכי מדויקת שיש, והיא הייתה גם חלוצה... היא הייתה מקורית. היא הייתה מקורית, והיא הייתה גם חלוצה קולנועית אגב. הסרט הראשון שנעשה על מוזיקה מזרחית, יום של חול ב-77 של ברבש, אז היא כיכבה בו. אתה שרת איתה הרבה, שיתפתם הרבה פעולה, נכון? לא, מעשה לא. באמת? מעשה לא? זה רק מיתקת את עצמך. קרן, אנחנו לבד והם לבד. היא לבד. אז הייתה יריבות? לא יריבות. לא שיתפת פעולה. לא שיתפתם פעולה. אנחנו תזמות חתונה היא... והיא לא הייתה את עצמך. מה מיוחד בה? אבל הייתם חברים, לא? גם אחי היה נשוי לאחותי. כן, כבר נפטר. מה? ביצעתם לפני 30 שנים. משפחה? אחיה היה נשוי לאחותו. כן. אוקיי. מה מיוחד בה? מה עשה אותה כזאת גדולה? היא הייתה מקורית. מה שאנחנו לא היינו מקורית. חנית בכל השירים האלה, איזה שירים שלה, אלתרמן, לא מקורית שלנו. והיא הייתה מקורית, הכל שלה. הכל שלה. היא גם הייתה כותבת את ה... כן, זה הצורת. ואליך איך היא מחוברת? אתה לא באותו גיל של ה... האמת שקראתי אותה כבר לפני מעלה מ-10 שנים, וכל מיני הזדמנויות, אבל מתי שממש ממש יצא לי, החיבור שלי עם דקלון, יצר את המפגש הרציני איתה לקראת, צערי, לקראת לכתה. וככל שה... אני ודקלון עשינו אלבום ראשון ביחד לפני 4 שנים, ואז קרנו את, ואז בעצם צירפנו אלינו לחגיגה את אהובה ועשינו אלבום עם מיטב שיריה, כמו שניתן לראות פה. כן. שהצטרפה אלינו להופעה, למופע המשותף. היא לא שרה. אבל לא הייתה לך שיר, לא הייתה... היא נגנה גם באלבום את כל מיטב שיריה, אני ודקלון שרים והיא מנגנת, כך גם במופע, הרחנו אותה. תקופה ארוכה, והיום במשבצת הזו שבה אנחנו היינו מזמינים אותה, אנחנו ממש מרגישים את הנוכחות שלה, באמצעות השירים אנחנו, ואני בעצם סופד לה